מין שבע בעם זה חברה שמתפרסת על מספר תחומים. בנשר יש לשכת שירות להדפסות תלת-ממד, זה בעצם מפעל עם מדפסות מקצועיות להדפסות תלת-ממדיות. בתל אביב יש לנו משרדים של תכנון, עיצוב ופיתוח מוצרים, שם נמצאים מעצבים תעשייתיים ומהנדסים מכניים. הטכנולוגיה העיקרית שלנו היא SLS, בניילון 12, זו טכנולוגיה מבוססת אבקה, שמייצרת חלקים פונקציונליים, היא מאפשרת לנו הרבה מאוד חופש צורני, זאת אומרת, היא מאפשרת לנו לייצר אלמנטים צורניים ואלמנטים הנדסיים שעד היום בכלל אפשר היה להביא אותם בחשבון. היום אנחנו עובדים עם 3 מדפסות במקביל. זה מאפשר לנו זמני הספקה מאוד מהירים, מכיוון שיש לנו איזשהו מערך שאנחנו יכולים לפזר עבודות בין המדפסות שלנו, וזה מאפשר לנו גם להיות יעילים יותר. המדפסות עובדות 24/7, הן כל הזמן עובדות, ואנחנו פורקים את החלקים, מנקים אותם, מספקים אותם ללקוח. יחד עם זה אנחנו נותנים פתרונות של עיבוד משלים, אם זה החדרה של אינסרטים, תבריגים, קשיחים מעולמות שונים, ואנחנו יודעים ללוות אותם או את כל התהליך, או רק את התהליך הממוקד של הדפסת החלקים. כל חברה שמפתחת מוצר היא לקוח שיכול להיות רלוונטי עבורנו, אם זה חברות סטארט-אפ, חברות רפואיות, חברות ביטחוניות, מגיעים אלינו בעצם עם איזושהי דרישה, ואנחנו יחד איתם עוברים את התהליך של א', התאמה לטכנולוגיית ייצור, לאחר מכן הדפסה של מדגימים ראשונים, ואחרי בעצם שמפתחים את המוצר, אז אנחנו גם יודעים לתת את המענה של הדפסה של סדרות קטנות עד מאות של מוצרים. בזכות יכולות ההדפסה וההתקדמות, יכולים להיות מוצרים שעמידים בתנאי סביבה, יכולים להיות מוצרים שעמידים באימפקט. בשנים האחרונות העולם של הדפסה תלת-ממדית עובר כמה מהפכות. חקר החומרים והנדסת החומרים הולכת ומשתפרת. פיתחנו הרבה מאוד מתודות לתכנון שייעודי להדפסה תלת-ממדית. בתהליכי הפיתוח אנחנו יודעים להוביל אותו דרך סוגים שונים של טכנולוגיות. טכנולוגיית FDM מקצועית עם חומרים כמו אולטם, אינטרו, פוליקרבונט, חומרים הנדסיים ברמה מאוד גבוהה. טכנולוגיית ה-SLS היא טכנולוגיה שנחשבת מאוד יקרה, והיום אנחנו יודעים לתת את הטכנולוגיה הזאת במחירים שהם מחירים שלא נראו עד היום. וזה יתרון מאוד גדול שלנו כלפי הלקוחות שלנו. היום תוך מספר ימים אתה יכול לקבל חלק שהוא יחסית מורכב ובמחיר מאוד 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 משתלם. אנחנו מקבלים פה דיוקים ברמה שהיא נחשבת מאוד גבוהה לתחום ה-SLS. מה שאותי מאוד מרגש בתחום הזה, שאני רואה וחי את ההתפתחות שלו, ואני רואה איך הוא פוגש עוד ועוד תחומים ועוזר לעוד ועוד אנשים.